לך ירושלים בין חומות העיר, לך ירושלים אור חדש יאיר. רקדן, חקלאי, האח עובד של יצק, מרקיד וכוריאוגרף, האיש עם היד הצובטת, טייל מצטיין, פלח אמיתי, איש אלוהים, ילד בנשמתו, חרוץ, קפנודיס, איש אדמה. זיהיתם? זה לא יכול להיות מישהו אחר חוץ ממולפה תלם. בתוכנית הקרובה נחשוף צדדים מוכרים יותר וצדדים מוכרים פחות באישיותו הרב גודית של בושה. בואו נתחיל. תחילת שנות ה-40 ובמושב רשפון, אז ישוב ספר בין תל אביב לנתניה, נולד בן בכור לאסתר וחיים טרטצקי. כתינוק הניחו אותו בארגז בין הערוגות כשעסקו בעבודת השדה. אך משבגר והפך לנער, עבד קשה במשק החקלאי לצד הוריו בשדות המושב וברפת המשפחתית. היה משק מעורב, גם פרות, גם פרות חולבות, וגם אחר כך גם גידולי עגלים, וגם עם ירקות. היה קצת לול, אבל לול היה פחות. אסתר, זיכרונה לברכה, היא בעצם הייתה אשת חיל של המשק. והיא הייתה חולבת, איפה היא לא הייתה? הייתה אשת חיל. אתה יודע, באותה תקופה, משה התחיל לרקוד ריקודי עם, תנועת הנוער, ונזרעו הזרעים להמשך. אבל בכל זאת, החקלאות הייתה מרכז חייו, והוא הלך ללמוד בבית ספר החקלאי מקווה ישראל. שם אגב, לילה אחד התגנב עם החבר'ה לסוף שקלים אסורים, וכשנתפס אמר שהוא מחפש חרק מזיק לשקלים בשם קפנודיס. אם היה סבך בו הכינוי קפנודיס. לא פלא שהוא שמח להתגייס לצבא. מוישה התגייס לגרעין נחל והגיע לאחזות בארותיים שישבה באותה התקופה על הגבול עם מצרים, במיקום בו נמצא היישוב עזוז כיום. מלבד העבודה החקלאית במסגרת הגרעין, מוישה עבר הכשרה צבאית כלוחם, כולל השתתפות בקורס תניחה. בחורף 1960, בפעולה צבאית בתל עזיזיית, מעבר לקווי האויב הסורי, מוישה עלה על מערב סורי, חטף 5 כדורים, נפצע קשה מאוד, ובעקבות כך עבר תקופת שיקום ארוכה. יום אחד הודיעו לנו שמוישה נפצע, אז אני לא אשכח שעשו גיוס כדי לקלוט למוישה לטרנזיסטור. אז כל אחד נידב כמה גרושים או כמה לירות, ובסיכומו של דבר קנינו לו. מה שמאוד עזר למוישה להשתקם ולעמוד על הרגליים, סליחה, לרקוד עם הרגליים, היו ריקודי העם. כשמוישה תלם משתחרר מהצבא והוא בא אלינו, הוא רקד עוד לפני זה, אבל הוא בא אלינו לחוג, מירה מאוד אהבה, היא אהבה אותו, היא אוהבת מושבניקים וקיבוטניקים, עובדה. זהו, וניסה לדאוג לו, אבל לא היה צריך לדאוג לו. הוא רקד יפה והיה נחמד מאוד. באותה התקופה הוא גם הכיר את ברכה. מוישה וברכה הכירו במסיבה בתל אביב, אך לא קרה כלום בין השניים. רק כשנפגשו במקרה ברחוב דיזנגוף בתל אביב, מוישה לקח את הפרטים של ברכה, ומשם ההיכרות הפכה לזוגיות מלבלבת שכללה בילויים בתל אביב וטיולים ברחבי הארץ. אז הייתה אהבה? מה שהם התחתנו? זה עדיין לא היה פשוט, כי משה נסע לטיול של חודשים באירופה.
כשמוישה נסע לטייל באירופה, הוא השאיר לברכה טבעת. אמא של ברכה אמרה לה שבחור שנותן טבעת גם יחזור ויתחתן איתה. וכך אכן היה. בשנת 1967, מוישה וברכה נישאו וחנכו בחתונתם את בית העם שבדיוק אז נבנה ברשפון. מאז ברכה הייתה לעזר כנגדו לאורך כל השנים. לא הבנתי את הקטע שמוישה נסע לחול שברכה חיכתה לו. כשתגדל תבין, בוא נמשיך. כבר ביותו אלם צעיר, בשנות ה-20 שלו, נדבק מוישה בחיידק הטיולים בעולם. המדינה הראשונה בביקר הייתה אתיופיה באפריקה. אליה הגיע בוניית סוחר. אבל זו הייתה רק ההתחלה כאמור. ומשם הוא פרס כנפיים, ולאורך השנים טייל במדינות שונות בכל רחבי הגלובוס. בכל מקום פגש אנשים מעניינים, וצבר זיכרונות רבים. תגיד, עם כל הטיולים האלה, היה לו כוח להמשיך לרקוד? אתה נורמלי? זה מה שתלם. בוא תראה. מהר מאוד ביסס מוישה את עצמו כאחד המרקידים המובילים בתנועת ריקודי העם הישראלים. שנים רבות מוישה הרקיד בהרקדות קבועות 5 ערבים בשבוע, באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטת בר אילן וביישוב רמת אפעל. ילדות בישוניות שלא מכירות אף ריקוד מלבד צעד תימני. מרחוק ראינו את המדריך השווה משה תלם, התקרבנו אליו והקליק היה מיידי. היו ערבים שרקדו תחת שרביטו כ-1,000 רוקדים. מוישה חיבר ריקודים לשירים ישראלים רבים שהפכו לחלק בלתי נפרד מריקודי העם הישראלים. במקביל, הוא היה פעיל מאוד בארגון מדריכי ריקודי העם. לצד דמויות מפתח נוספות, פעל מוישה רבות למען שימור ריקודי העם הוותיקים בניחוח של פעם, כשלנגד עיניו עמדה המטרה של הנחלת הפולקלור הישראלי לדור הצעיר של הרוקדים. איש מאוד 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 חשוב לתנועת ריקודי העם. אתה תרמת רבות ותורם עדיין לתנועה. כמו כן הנחיל שורשים בתרבות שלנו, בריקודיו היפים והאהובים, בבחירה נבונה ורגישה של המנגינות והשירים להם חיבר ריקודים. את בהיותי חייל צעיר, נפגשתי די באקראי, בהרקדה אותה העברת באוניברסיטת בר אילן. שם התאהבתי. התאהבתי בתנועת ריקודי העם, התאהבתי בתרבות הישראלית האמיתית, ובמיוחד התאהבתי באיש המרשים עם השפם, ובפרט שרקדת כרבי עם 60 זעתותים הקדמים כאלה. לאורך השנים, מוישה השתתף בפסטיבל קרמיאל כיוצר וכמרקיד, ואף כאחד המשתתפים במופע המרכזי על הבמה. לצד ההרקדות השבועיות, מוישה יזם את סופי השבוע בקיסריה, בו נפגשו רוקדים מכל רחבי הארץ לסוף שבוע של ריקודי עם ישראליים במרכז הימי שדות ים שבקיסריה. ואי אפשר לא להתאהב בבן אדם כשהוא הצליח בקיסריה להקים את המפעל הזה ולקרב לבבות. הוא מסתפק רק בריקודים? לא, הוא גם שידך בין רקדנים. בואו נראה כמה עדויות. הפכת להיות עבורנו כמו אמא האדמה שנותנת את הכל עם הלב והנשמה. הובלת אותנו מהחוג לחופה, וכמו אבא פולני דאגת לתת לנו את המתכון איך להביא לעולם רקדנים חדשים. איתן, תוריד את הגרביים. בריקודי העם באוניברסיטה אני ולאה הכרנו, מודים לך שבזכותך יצרנו חיים מאושרים ומשפחה מדהימה. אני גדלתי אצלו, אני הכרתי את אשתי אצלו.
אני לא יודע, לכל לזכותך אני אחר כך אבדוק את זה. אבל... כל זמן שלא באת בטענות, אז אני... יש לי, אחר כך אני אבוא לכם. יש לך טענות? יפה, גם רקדן וגם פתחן. ולא רק בארץ, אלא גם מעבר לים. את הזמר שלנו יצרנו משמיים, מחול ומים, וזרי לצד הפעילות האינטנסיבית בתחום ריקודי העם בארץ, מוישה פיתח קריירה ענפה במסגרתה נסע ברחבי העולם ולימד ריקודי עם ישראליים במחנות ריקודים, בסופי שבוע ובחוגים מקומיים. זוכר את כל הסופי שבוע שעשינו ביחד? התחלנו ב-1988. אתה נתת לי את האומץ והדחיפה הראשונה לארגן סוף שבוע. היה כיף ושמח איתך. הבאת לנו את ישראל היפה לברן ולמשפחה שלי, וגם ארגזי פירות לכל הרקדנים. בין השאר הוא לימד בברזיל, ביפן, באוקראינה, בניו זילנד, בשוודיה, בארצות הברית, בהולנד, באוסטרליה, בארגנטינה ובעוד ועוד מקומות בעולם. I enjoyed so much to dance with you, so much joy, so much fun. After a bicycle tour in Amsterdam, the only thing you could say after, oh, my toeges. We share more than 30 years of friendship and a thousand dancing steps. ישראלים ויהודים לצד נוצרים אוהבי ישראל ספגו ממנו את אהבת הפולקלור הישראלי דרך ריקודי העם הישראליים, כשבכל מקום מוישה משמש כשגריר נאמן של התרבות הישראלית. מזה עשרות שנים מוישה נוטל חלק כאחד המדריכים המובילים במחול אירופה. במיזם מוביל זה להנחלת ריקודי העם הישראליים המתקיים מדי קיץ בבריטניה, מתקבצים מורים למחול ורוקדים מכל רחבי העולם. הברכה לא זרת על השאר, כי עבר והווה ועתיד. כל אדם ויומו, כל אדם ולמה, יאשרו ויודו תמיד. אין ספק שמוישה השקיע בקריירת הריקודים, ששגשגה מול שנים. אל תדאג, זה לא אומר שהוא הזניח את החקלאות. אהבה גדולה נוספת שלו. ילדים, אתם יודעים מי זה? מוישה שלס! כל הכבוד, וזה שיר במיוחד למוישה. משנישאו מוישה וברכה, הם רכשו משק משלהם במושב רשפון, ומוישה התמסר לעבודת האדמה בחריצות אינסופית. אני והבוס שלי, בן 79, קורא לי את הצורה הזה. לאורך השנים בנה מוישה משק חקלאי לתפארת, בו גידל גידולי שדה שונים, כגון תפוחי אדמה, סוגים שונים של צנון, דלעות ודלועים שונים, ושמם של גידוליו הגיע אף לתקשורת הישראלית. משה, תשמיע קול. הנה אני פה. בוקר טוב. בוקר טוב. איש הדלעד והריקודים. איש הדלעד והריקודים. והסלקים, והגזרים, והצנונים המיוחדים. נולד ברשפון. ריקודי העם זה יפה, חקלאות זה יפה, אבל כיפה. וזה? כמו אבא שלי, זיכרונו לברכה, משהו טוב היה בו שהוא היה חקלאי ופרדסן, אבל כסף הוא לא הוריש מספיק. מקווה שאצלך זה יהיה יותר טוב. אבל בוא נדבר שנייה על המשפחה. כפי שאומר,
המשפט המפורסם של משפחת תלם, לפחות שלוש פעמים התבטלה למוישה הרקדה. ראשון נולד לברכה ולמוישה עידן הבכור. אחרי שנתיים הצטרפה למשפחה אימבל, ובחלוף שבע שנים הצטרפה מיכל בת הסכונים. ואבא הביא מתנה, קטר על פסים של רכבת. ואבא... נכדים, יש? ברור, בוא ותראה בעצמך. עידן ניסה לדקלה ונולדו ליהי, יונתן ואיתמר. מיכל נישאה לאליהו ונולדו לוי ואייל. רגל יורד במורד הרחוב שלנו בכפר סבא. אני לא רואה שכולם דומים למוישה. דווקא נראה שעניין הסמים רק במשפחה. אתה יחיד ומיוחד! ואין כמוך בעולם! האיש מהגדה! אוהבים אותך כולם! מזל טוב! כאן מן הבאר שתיתי מים ושתלתי... כמו שראית, ממש סיפור סינדרלה. התחלות קטנות בארגז בשדה. שהפכו לסיפור חיים חובק עולם. אתה סתם רוצה בדיחה עם הדלעת. טוב, אז אנחנו מחזירים את השידור חזרה לאותן. חכו רגע. אבל יש עוד כמה חברים שרוצים לברך את מוישה. היי מוישה, מזל טוב. Happy birthday. היי מוישה, do you remember me? I'm Regula from Bern, Switzerland. היי מוישה. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Moshe. Yom Holedet Sameach. Ad 120. Mazel Tov. Hi, Moshe. Happy birthday. Hi, Moshe. Hola, Moshe. Shalom. Shalom. Mazel Tov ler Yom Holedet. Shalom, Moshe. I wish you a very happy birthday today and many more to come. היי תלם, זו רחלי, בת הזוג שלך לריקודי עם, משכבר הימים. מזל טוב ליום הולדת שלך. אהלן מוישה, שלום אחי, זאת ליום מארגנטינה. אתה בן אדם ענק, עם לב ענק. בשבילי אתה דוגמת חיים. מוישה, עבורנו אתה הגורו של הריקודים ואנחנו אחריך במעגל כמו חבורה של מאמינים. הפכת להיות עבורנו כמו אמא האדמה שנותנת את הכל עם הלב והנשמה. ארץ ישראל היפה אתה. ולכן אין הרבה כמוך. תלם ואני כבר חברים 60 שנה. יחד רקדנו, התרחנו ריקודי עם, בילינו ביחד ועזרנו אחד לשני. יום הולדת שמח, בריאות ונחת. אתה אדם עם נשמה ענקית. עודות לא למדתי לרקוד ריקודי עם. מזל טוב עד 120. אתה שובב שאין כמוך. שחור, גבוה, עם שפם אבות, דרוזי אמיתי. חבר'ה, הוא אשכנזי, אתם מאמינים? משה, יום כנלת שמח! איך לתאר 40 שנה חברות? משה הוא משפחה בעיני, אח בעצם. הוא עזר לי לפתור בעיות באופן שרק משה יפה. Hi Moshe, this is Varda from Istanbul. I want to say happy birthday to you. I love you. Hi Moshe, I've heard that you're turning 25 this year. So I just wanted to say happy birthday and Mazal Tov from Turkey. We love you so much. I love you as my grandfather, the grandpapa, and I wouldn't be here without you. So I'm sending you a big hug and a big kiss.
from my heart. When we thought about it, we realized that we've been working with you for more than half your 80 years. That's quite some time. You've always brought happiness to us and to our Israeli dance activities. And we value your support and friendship for so many years. אני מכיר אותך כבר כ-50 שנה, כאילו לא עברו השנים. אתה עם אותו המרץ, הלהט ורצון של יצירה. אני מאחל לך ולנו שנמשיך עוד שנים רבות לעבוד ביחד, לשתף פעולה למען המכון הישראלי. אוהב אותך אהבת נפש. אני תמיד רואה אותך יוצא ראשון בבוקר, חוזר בערב, נהנה מהשבתות שאנחנו יושבים ואתה מספר לי סיפורים. בשם כל החבר'ה התל אביבים, שתמשיך ליהנות מהחיים, עוד שנים נפלאות, מלאות מרץ ועשייה, ובעיקר הבריאות. על 50 שנות היכרות כזאת נהדרת. מוישה, אתה גבר שבגברים. אתה פשוט לא מאמין כמה ההשפעה שלך עליי ועל המשפחה שלי במשך כל כך הרבה שנים. שיהיה לך אושר, נחת, בריאות, מהסובבים אותך. אוהב אותך ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. שאתה יש לך ראש של קרבסה כידוע, אבל אין דבר, הגעת לגיל 80, בבקשה להתנהג בהם. שתמשיך ותרקוד וכל יום ייוולד בך עוד ועוד, ושקסם הדלועים שלך יעלה ויפרח. אתה משהו יחיד ומיוחד. משה היקר, הרבה הרבה מזל טוב. תמשיך ליצור, תמשיך לרקוד, ובעיקר תמשיך גם לראות, ואם אתה יכול גם לעשות ספורט. מאוד מאוד אוהבים אותך, זוכרים לך חסד נעורים, אתה יודע, בזכותך אנחנו ביחד. תמשיך בזוגיות המופלאה שיש לך עם האישה הכי הכי מקסימה בעולם. נכון שזה יום הולדת שלך, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את ברכה, גם אותך. אבל אחי, ברכה. You've been a wonderful friend and teacher all these many years, and we love you very much. תודה על מה שאתה, על ההרקדות הנהדרות, במיוחד המרתונים הקסומים בקיסריה, ובעיקר על הריקודים שיצרת והחבר שאתה. תודה על הכל, ועוד הרבה שנים של ריקודים. הלוואי ותמשיך ככה הלאה כמו שאתה. אליז מתרוצץ ועושה תמיד דברים טובים. אני מאחל לך הרבה הרבה נחת מהמשפחה ומכל הסובבים אותך. מוישה, עד 120, בלי בעיות עם השיניים. אין אפשרות להתעלם ממך בשום מפגש. החיבוק והידיים המחבקות בחום. שמצד אחד עבות ומגושמות, ומהצד השני עדינות כמו רקדן. מזל טוב למשה מלופי. מזל טוב, מוישה, אוהב, מתגעגע. מוישה, תודה על כל מה שעושה עבורי, שיהיה חדיך הנצח. הרבה נחת ובריאות, כל השאר אקסטרה, מחכים לך, מתגעגעים. אישך מוכשר ואהוב, וכן אתה מצחיק אותי. מזל טוב, מוישה! אני מאחל לך כל טוב, תמשיך בריקודים, תמשיך לעבוד כל זמן שתוכל. אבי גזונט. ממשה עד משה, לא קם ולא יקום כמשה תלם. מאחל לך עוד שנים רבות של יצירה, וכמו שאומרים, 80 לגבורות. משה היקר, האיש והאגדה, דורות רבים של רקדנים גידל וחינך, גם אני ביניהם. ובשם כולם אני רוצה לברך אותך מוישה בהגיעך לגבורות, בריאות טובה, נחת מהמשפחה והמשק ועוד המון המון ריקודים.